נפתח במעלת היום, חב ג' בסיוון. נו, מה היה בחב ג' בסיוון? מי יודע מה היה בחב ג' בסיוון? לא, זה חף א', יישר כוח. חב ג' צריך לקיים מצוות עד אלו ידע היום. חב ג' בסיוון זה היום שבו בוטלה הגזרה בעצם. בוטלה, הגזרה נשארה, כי כתב אשר נכתב בשם המלך אין להשיב, לכן אנחנו חוגגים פורים בפורים, אבל ויקראו סופרי המלך. בחודש השלישי הוא חודש סיוון, בהמשך, בשלושה ועשרים בו, המגילה מספרת לנו, שבשלושה ועשרים לחודש סיוון, אז ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים, שניתן בכל עיר ועיר, ליהודים אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד, להרוג ולאבד כל מבקשי רעתם ואיש לא עמד בפניהם וכל הסיפורים הללו, הכל מתחיל בחב ג' בסיוון. והרבי פעם גילה סוד גדול, הרבי גילה שזה לא חד פעמי. אם התורה בחרה לציין את התאריך, זה כל הזמן. והרבי דיבר על זה, מי שרוצה גם אני אשלח לו את השיחה עצמה, שכל שנה בחב ג' סיוון קוראים לסופרי המלך, אלו מלאכי השרת, ואומרים להם, תכתבו כל מה שיצווה מרדכי. ומי זה מרדכי? כל יהודי ויהודי. חפגים, כך הרבי דיבר. בהתוועדות, כי מדובן איתף שין ממגימל. פתאום הרבי דיבר על זה, שהעניין הזה שכתוב במגילה, זה הוראה לדורות שיהודי ידע, שבחפגים לסיוון יש כוח, שכל מה שאתה רוצה, תבקש מהקדוש ברוך הוא ייתן לך. אז דבר שאנחנו מבקשים ביאת משיח צדקנו. פוסקים, שהגיע הזמן כבר, הגיע הזמן גאולתכם, שנזכה לביאת משיח צדקנו, תכף ומיד ממש. ועד אז, שזה יקרה, אנחנו פוסקים שיהיה לכל בני ישראל אור במושבותם, שגם במכת חושך, מה זה היה, מה זה אור במושבותם? היה מכת חושך, יהודים עדיין במצרים, אבל היהודים היה אור. עד שנזכה לגאולה, אנחנו מתפללים שיהיה ליהודים טוב. טוב בגשמיות וטוב ברוחניות. ובראשם נזכיר את החבר טוב שלי, שהיום זה יום הולדת שלו, חב ב' בסיוון היה, חיים דקל הלוי בן ורד, הוא נהיה היום בן 36, צערי עדיין מורדם ומונשם, בסכנת חיים גדולה מאוד, זיהומים, סיבוכים. יום ראשון היה נס גדול, היה שם תקלה בבית רפואה שהוא נמצא. שמעתם על ההוא שנפטר לפני חצי שנה שהתנתקה מכונת הנשמה באיכילוב. אז קרה לו משהו דומה, כבר קראו למשפחה. היה תקלה בבלון של ה-NO, שזה חנקן נראה לי. היה תקלה והוא כמעט הלך, כל המדדים קרסו. קראו למשפחה, זה היה 7:10. קיבלתי עדכון שקראו לאישה. הודעתי שעושים ב-7:20 כנס תהילים בזום לקהילה אצלי ברחובות. בתוך 10 דקות, למי אתה מספיק להתקן בכלל? אנשים גם לא שמים לב לטלפון. היו כ-60 אנשים בתוך 10 דקות. עשינו תפילה מיוחדת לחולה. יש נוסח בסידור של אדמור הזקן, תפילה מיוחדת לחולה. אמרנו שם קרא שטן מקופיוטט, שם של החולה. ואני אגיד לכם את האמת, אמרתי אחר כך המשפחה, אני מתוודא. אני הרגשתי שזהו, הייתי בדרך לחתן בקיסריה, ואני כבר דמיינתי מה יהיה בחזור. קוראים למשפחה, זה 2-3 שעות. בקיצור, וברוך השם תפסו שזה תקלה במחשב, שלא מזרים את הגז הזה לגוף. זה מפזר, אם אני מבין נכון, את החמצה נכון. חצי שעה זה לא עובד, נגמר הסיפור. הצליחו לתקן את זה, וברוך השם, יחזירו אותו לקדמותו. קדמותו זה עדיין קריטי סכנת חיים, אבל זה לא קריסת מערכות כמו שהיה שם. אז נזכיר אותו היום, יום הולדת שלו היה, חב ב' בסיוון, מזלו גובר, אבא לשלושה ילדים, הקטן אפילו, הגדול לפני בר מצווה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, יום זכאי זה חב ג' סיוון, אנחנו אומרים איך כתוב בפסוק? ויקראו, נו, לא שרי המלך, מה לשון בפסוק? נו, איפה המגילה? סופרי המלך, מבקשים מסופרי המלך של הקדוש ברוך הוא לרשום שחיים דקל לוי בן ורד יהיה לו אורכות ימים שנים טובות. זהו, תוך כל שאר חולי ישראל. נאורה יהודה חיים בן אודליה רחל גם כן שיהיה לו רפואה שלמה. כל מי שצריך. אני צרוד מההתוועדות אתמול, היה לנו התוועדות, אז אני צרוד מההתוועדות. ונסיבות מסמכות. מורבי, מתעסק עם הרבה עניינים, אז בשעות לילה מאוחרות הוא על הטלפון. ולפעמים הטונים עולים. אז אני זוכר כילד, בחור ישיבה כבר, הייתי בא הביתה, 1:30 בלילה, ומורבי בטלפון, וזה צעקות, שיחות בקולי קולות, דיון בלעת,
דיון על... המורבי הוא דיין, אז דיון עם הוא דיין על הנושא, כל מיני דברים. אז אני זוכר את אמי מורתי אומרת לו, שלא יחשבו שאתה צועק עליי בבית. בן אדם צועק באחד וחצי בלילה, על מי הוא צועק? על אשתו. שלא יחשבו שאתה צועק בבית. הבחור צרוד, אבל איך תדע על מי הוא צעק? ברוך אותו עדינו אלוהים מלך עולם שהכל למדברי. בכל אופן, אנחנו היינו בתניה, דיברנו שבוע שעבר על עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. על ההתחלה עושה שלום במרומיו. איזה שלום צריך לעשות שם במרומיו? בין מי למי? איזה ממשלת אחדות מייצרים שם? אז דיברנו על זה, ואני לא מתכוון כן לעשות רע לאנשים פה, אני רק להקפיץ את הריכוז, כמו רבי יהודה הנשיא, שאמר פעם שהייתה אישה שהיה לה 600,000 עוברים, 90 ריבו עוברים. מכירים את זה, גמרא אומרת. רבי יהודה הנשיא תוך כדי השיעור אמר שהיה 60 ריבו תינוקות. אז פתאום התלמידים התעוררו. הרבי פעם אמר שאני מדבר פוליטיקה, כולם מקשיבים לי, אני חוזר לרמב״ם ולרש"י, כולם נרדמים. הרבי היה מדבר על המצב בארץ ישראל, ועל החזרת שטחים, ועל מי הוא יהודי, ו... אז כולם מתעוררים, אתה יודע, מלחמה. כולם שמים נשק, הרבי יורה. הרבי היה פתאום צועק על המצב הביטחוני, או על האוזלת יד של הממשלה, אז כולם חוזר לרמב״ם, אפשר לחזור לשגרה. הרבי כבר הסתדר עם הרמב״ם, אבל אנחנו עם הרש"י הסתדר. פעם שמעתי מחסיד שסיפר שהרבי אמר עיון, פלפול שלם ברש"י, ממש שבע שאלות, כמה תשובות, פירה על התשובות, ביור חדש. סגנון של הרבי ברש"י זה משהו שלא יאומן, אני ממליץ לכל אחד לפחות ללמוד איזה שלוש ביורים של הרבי ברש"י, זה לא, אין לזה אח ורע. בכל אופן, אז הרבי, תחשבו, אבל מצד שני, הרבי היה מתוועד מתי? באחד וחצי בצהריים בשבת, עד כמעט צאת שבת. זה ספר ליקוטי שיחות נקרא. ליקוטי שיחות יש על רש"י. יש רמב״ם, יש על רש"י. יכול להיות, פה בבית חב"ד יש להם את זה מסודר. צריך גם להביא לפה, יש... אבל יש לך, יש אוצר ליקוטי שיחות, זה מחולק לרש"י, חסידות וסוגיה. רש"י זה כל דבר מיוחד. אתה יודע, אומר שמוע זונה, שמוע זונה, נה, אבל רש"י זה משהו מאוד מיוחד. בכל אופן, אז הרבי אמר איזה ביור. עכשיו תחשבו, בוא נתחבר, בוא נהיה... אמנם בתמונות כולם עם סקנים לבנים ככה, שחור לבן או צבעוני כזה, עתיק, זה נראה קדושים, אבל הם היו אנשים כמונו, כולם. כולם עומדים חסידים. הרבי מתחיל להתוועד באחד וחצי בצהריים בשבת. אתה לא ישנת כל הלילה כי הילדים צעקו בחו. עכשיו, זה לא התוועדות אצל אדמו"רים אחרים, זה שרים, האדמו"ר מחלק כמה תפוחים, נגמר הסיפור. אצל הרבי אין דבר כזה, הרבי מדבר שעה וחצי, 45 דקות במקרה הטוב. הקצר, שאלות, רש"י, רמב״ם. אז תלמידי חכמים, עכשיו בן אדם בא, וכולם באו, הרבי מתוועד. בין כל הסרטונים שרואים את הרבי מעודד, זה בדרך כלל מבין לבין. בין שיחה לשיחה, הם מנגנים ניגון, והרבי היה מעודד את השיר. אבל הרבי מדבר, שהייתי בחור ב-770, היינו כל יום חמישי בלילה, רואים כל הלילה התוועדות של הרבי. הרבי היה מתוועד 6 שעות, 7 שעות, היינו מפעילים וידאו. בבית מדרש למעלה, יש שם כזה חדר... זה נקרא הזל הקטן, בית מדרש הקטן של הרבי, היינו מפעילים וידאו ורואים התוועדות שלמה של הרבי. זו חוויה מיוחדת, אבל בחורי ישיבה יכולים ליהנות מזה. אתה מבוגר, ייהנה מהריקודים, מהשירה, מהעידוד, אבל עכשיו לך תשמע, שבע שאלות ברש"י, בשבת, אחרי צהריים, נעשה, תעשה ביבנה, תודיע שיש אחרי צהריים, 4-5 שעות שאלות ברש"י וברמב״ם, אנחנו... אז הרבי נתן עיון מאוד נפלא ברש"י, ואז הרבי ככה התבטא, ככה, שהוא סיים, הוא אמר, אני רואה שזה לא מוזיז פה למישהו, החידוש. התייגעתי על זה כל הלילה. ככה הרבי התבטא. יחוב גיאורף דמאב דמגן צנח, התייגעתי על זה כל הלילה. הוא הפתיר את זה ככה לציבור, שיבינו שהם קיבלו פה איזה מרגלית. אז התלמידי חכמים הרציניים, הם היו עם הרבי כל הזמן, אבל אתה יודע, עם חבית ישראל, לא יחלקו עליו, מה שתגיד באמת. אבל ישב שם אחד שאני מכיר אותו, הוא אמר, המשפט הזה שהרבי אמר, התייגעתי על זה כל הלילה, עניין אותי יותר מכל מה שהוא אמר ברש"י. מה הוא מתכוון? מה הוא, איפה הוא למד? איך הוא למד? הרבי תמיד היה ער בליל שבת. זה חלק מהתנאים שהרבי הקודם של חב"ד נתן לחתנים של הבנות. להיות ער בליל שישי ובליל שבת. זאת אומרת, יום חמישי בלילה, זה נקרא ליל שישי, אור ליום שישי, וליל שבת. היה ער יומיים ברצף. אז הוא החליט שהוא רוצה לדעת מה הרבי התכוון. התייגעתי על זה כל הלילה.
הוא הלך למי שהיה מסתובב בבית של הרבי, היה לו איזה בחור שהיה עוזר לרבי והרבנית, ואמר לו, אתה חייב לתחקר את הרבנית, מה היה בליל שבת? אמר לו, אני לא שואל שאלות כאלה, זה לא עניין שלי, אתה חייב. שיגיע אותו, לא עזב אותו. והבחור הזה ישב עם הרבנית או משהו, הגיש לה תה, משהו ישב, ואומר לה, איך שהוא הגיע לזה? מה היה בליל שבת פה בבית? אבל היא מסתכלת. למה אתה שואל משהו? אז הוא אומר, הרבי בהתוועדות התבטא, התייגעתי על זה כל הלילה. אז הרבנית סיפרה שאחרי הסעודת שבת, יחלה יחד עם הרבי לבד, אחרי הסעודת שבת הרבי נעמד מול החלון, הוריד את הכובע ועמד מול החלון. והיא אמרה, עד שהייתי צריכה להגיד לו שצריך ללכת לשחרית. לא עם ספרים, לא שום דבר. עמד מול החלון מאחרי סעודת שבת, עד שהרבנית הייתה צריכה להגיד לו שהוא צריך ללכת לשחרית. זה הייתי, הגעתי על זה כל הלילה. שמעתי את זה מהבחור שהיה זה שבירר. עמד מול החלון מסוף סעודת שבת והתבונן. שהייתה צריכה להגיד לו, צריך ללכת לשחרית. זה, איפה אנחנו נמצאים בכלל, אבל זה בדיוק, זה משה רבינו, שאתה יונק מהראי המאמנה, התפשטות עד משה, שבכל דרה ודרה, כל דור יש את המשה רבינו, אתה רואה מה, במה מדובר בכלל, זה לא שאתה, זה ליגה אחרת לגמרי, אבל זה היה, התייגעתי על זה כל הלילה, והוא מספר לי, עד היום אני לא יודע מה הרשי, הוא כזה בן אדם, לא, הוא אוהב את את העוגות קרם, הוא לא אוהב את העוגות טורט הרגילות. הוא אומר, אני לא יודע, לא תלמיד חכם. מה הרבי שאל, מה הרבי ענה, אני סומך עליו שהוא אמר נכון. אבל אני רציתי לדעת מה זה, צריך חסידים, זה נקרא שפיץ חבד. זה אנשים שהם, המורבי קורא לזה, עוגות קרם עם קצפת. זה, הוא עם הקצפת, הוא עניין אותו הדברים האלה. זה גם נכון, יש לזה מקור בחזל, גדולה שימושה יותר מלימודה. מה זה גדולה שימושה יותר מלימודה? הוא בא בן אדם, יודע את כל השס, יש תופעות כאלה, גאונים מבילים. והוא פתאום בא עם כל מיני פסקים מחודשים. אתה שואל אותו, תגיד לי, אצל מי שימשת? הוא מתחיל לגמגם. זה בכל תחום, זה גם בקשרות, זה בכל תחום, גם במקצועות חול. בן אדם יכול ללמוד משפטים מכאן הנודעה חדשה. לא עשית סטאז', עורך דין לא תהיה. בתורה כתוב גדולה שימושה יותר מלימודה. אני משתדל כמעט כל שאלה הלכתית שבאה אליי, ואני יודע שמורבי זמין, אני מדבר איתו. אני אומר, יש לי הזדמנות לשמוע שימוש רב שהוא בסדר גודל גדול, שזכה לקבל מהרבי, וזכה, אני אשאל אותו. איזה דבר שאני מכיר, אם יש לי אפשרות לקבל את זה דרך שימוש תלמידי חכמים, זה אחרת לגמרי. זה אחרת לגמרי. וזה תמיד ככה בעניין הזה. אז גם אותו חסיד שחיפש לדעת מה זה להתייגע כל הלילה זה. בכל אופן, אז אנחנו מדברים על הממשלת אחדות, בין מיכאל וגבריאל, שר של מים ושר של אש. דיברנו על זה שבוע שעבר בארוחה, שכל ההבדל בין שר של אש לשר של מים, חסד וגבורה, זה רק הביטוי והציור. באמת, איך כתוב, כמו הברד במכת ברד, שהאש והמים עשו שלום בשביל לעשות רצון קונם, שיש התגלות אלוקית עליונה, כל המידות העליונות, גם אלה שמנוגדות כביכול זו לזה, זו לזו, מתאחדות יחד. יש אחדות ביניהם, כי מהיר אור עליון יותר, שמאחד אותם. מי שזוכר, דיברנו על זה, נתנו משל מריבה על תקציב האוצר, תקציב הביטחון, שכל המריבה יכולה להיות, כל עוד אין אינטרס עליון. ברגע שיש אינטרס עליון, לדוגמה מה שמופיע על זה בספרי חסידות, אני לקחתי את המשל הזה על ממשלה מספרי חסידות, שם עדיין הספרי חסידות רובם נכתבו עוד שהיה מלכים. אז הם כותבים דוגמה באור פני מלך חיים. המלך מגיע למקום, פתאום כל המחלוקות מתבהרות, פתאום נהיה טוב לאנשים. אנחנו היום לא מכירים מה זה מלך, אבל ככה היה, המלך היה מגיע למקום, לא מלך רע, המלך חיובי שהיה מגיע, היה, אנשים היו מפסיקים לריב מהתחושה שהמלך מגיע. ניקח את זה אנחנו, מגיע ראש השנה. אתה רואה אנשים שלא מסתדרים, פתאום סולחים, פתאום מה קורה? מרגישים משהו שהוא מעבר לזה שלקחת לי את החניה. הוא מעבר לזה שהילד שלי נפגע ממך כי אתה סגרת עליו את הדלת. כל השטויות האלה, מתי זה נהיה שטויות? שמאיר משהו עליון יותר, משהו שווה יותר, יקר יותר. שאתה שמח, גם השונא שלך לא מציק לך. אתה אומר, עזוב, שטוב לך. אתה חיתן את הבן, אתה הבת שלך השתדחה, אחרי כמה שנים, אתה נכנס לבית מדרש, אתה רואה את הגבאי שכל פעם מעצבן אותך, אתה תעצבן עליו, אתה תיתן לו חיבוק. יש משהו עמוק יותר. זה מה שאמר בעל התניא, מה שקראנו שבוע שעבר. היום מה הוא הולך להגיד? שהקרב בין טוב לרע,
בעצם, כמו שיש שלום בעולמות עליונים, צריך גם לעשות שלום בין העולם העליון לעולם התחתון. אנחנו צריכים שהנשמה שלנו תתחבר לאמת שלה. אנחנו נמצאים בעולם הזה, יום אחד אנחנו קמים מצב רוח רוחני גבוה. מתפללים כמו שצריך, לומדים כמו שצריך. למחרת, על הפנים. הוא גם באותו יום יכול להיות לנו. התפללת שחרית טוב, אחרי 5 דקות חזרת להיות חוליגן. כל הזמן אנחנו עוברים כזה כף הקלע. לעשות שלום בין פמליה שמעלה לפמליה של מטה, זה שהנשמה שלנו תהיה במיזוג מלא עם הקדוש ברוך הוא. במיזוג מלא עם הרוחניות שלה. אומר בעל התניא, העת רצון לזה, זמן התפילה, לימוד תורה לשמה ונתינת צדקה. כשאדם נותן צדקה, כתוב אני בצדק יחזה פניך. אני בצדק, באמצעות צדקה, אני אראה אותך. רבי אליעזר היה נותן צדקה לעני, ואחר כך הולך להתפלל. מזה מגיע הלכה של לתת צדקה לפני התפילה. זה בעצם היכולת שלך להגיע להתגלות אלוקית גבוהה. כשאתה עוזר ליהודי שני, אתה עושה שלום בינך לבין יהודי שני, עוזר לו, אתה גורם שיהיה עליך התגלות אלוקית גבוהה והנשמה שלך תתעורר. לא משהו שהוא רציונלי. כוח לזה, הרי הרבה פעמים אתה יכול להתפלל במניין, קמת בזמן, הוא מוקדם, והתפילה לא תפילה. אתה קורא את המילים, לא נדלק לך כלום. ופתאום נדלק, יש ימים שפתאום נדלק לך, מה הסבר? הרבה פעמים אין הסבר. יש כל מיני הסברים שהבעל שם טוב כותב, יש הנשמה למעלה התעוררה וזה השפיע עליך. כתוב יעקב חבל נחלתו. אומר הבעל שם טוב, אנחנו כמו חבל. תוזיז חבל למעלה, יהיה זה תנודע גם למטה. לנשמה שלך למעלה היה איזו התעוררות, זה השפיע למטה. אבל אחד הדברים זה נתינת הצדקה לפני תפילה. יש את הסיפור הידוע עם ה... יש את הסיפור הידוע עם הרבי האמצעי של חב"ד, הרבי הצמח צדק, סליחה, הרבי השלישי של חב"ד, רבי מנחם מנדל שניאורסון. הוא סבא של סבא של הרבי. הרבי יש לו את אותו שם. הוא היה נכד של בעל התניא. הוא, היה לו זכות מאוד גדולה, שכל כמה זמן אחרי הסתלקותו של בעל התניא, בעל התניא מתגלה אליו ועונה לו על שאלות. הוא מכונה הצמח צדק. הוא היה בא ועונה לו על שאלות. הוא היה פוסק גדול גם בהלכה וגם בחסידות. ותקופה ארוכה שבעל התניא לא התגלה אליו. היה מתגלה אליו בקיץ, ועונה לו על שאלות. תקופה ארוכה לו. יום אחד הוא בא להתפלל שחרית, זה היום היריד, היום של השוק. והוא בא להתפלל, ובא יהודי וביקש הלוואה. כמה שקלים. אמר לו בשמחה, סיים את התפילה, קפוץ אליי הביתה. הוא בא להניח תפילין, אז הוא אומר, רגע, רגע. אני בא להתפלל, עכשיו זה היה 8, 7, לא יודע מתי שהיה שעה, אבל היריד כבר נפתח. עד שאני אסיים תפילה, עד שאני אגיע הביתה, עד שהוא יגיע הביתה. ויריד זה לקנות למכור. אתה לא יכול, אולי הוא יפספס דילים. הוא השאיר את הטלית והתפילים בבית כנסת, הלך הביתה, לקח כמה שקלים, לרובלים מה שהיה שם, הלך לשוק, מצא את היהודי, הביא לו הלוואה. היהודי הודה לו מאוד, חזר לבית הכנסת. כולנו יודעים, שאתה בא להתפלל ופתאום משתבש לך הבוקר, לא, זה... עדיף לא להתקרב אליך, שמשתבש הבוקר. אבל, רבי יצא, ואנחנו סתם אנשים עצבניים, הרבי יצא מחצדק, אדם מסודר, קודש קודשים, שנות סדרי עולם. הלך נתן אותה הלוואה, נעמד מול הטלית והתפילין, בא להניח, ראה את בעל התניא. אחרי תקופה ארוכה. זאת אומרת, הוא ראה את העני בצדק, יחזה פניך ברמה, שזה הביא גם לגילוי של בעל התניא. עד כדי כך. ותמיד, זה סיפור שהיו מספרים אצל חסידים, לעניין הזה שיהודי צריך ממך עזרה, אל תדחי אותו. תעזור לו. גם לפעמים אתה עסוק, אני תמיד אומר לאנשים, תרגיש בנוח להתקשר ל-24-6. יש לך מ-5 דקות אחרי צאת שבת, עד 5 דקות לפני כניסת שבת. יכול להיות שאני לא יענה. אבל אל תרגיש שאתה מטריד אותי. תן איזה תחושה לבן אדם לפחות שהוא יכול... אמרתי לו, אני מתנצל מראש אם אני יענה או לא יענה. אבל אתה יכול להתקשר תמיד. זה צדקה בגוף, זה לא צדקה בממון. אבל זה צדקה... אנשים צריכים את זה. מה לעשות? אתה אומר לבן אדם, תקשר מתי שאתה רוצה. אף פעם אתה לא משגע אותי. גם אם זה 20 פעמים. כמובן, שלא פעם אחת תתפרץ עליו. תדע להכיל את זה. עכשיו היה לי טלפון מאיזשהו אדם, הוא חיפש אותי כמה ימים, אמרתי לו, התקשר אליי ברבע לתשע, אני נכנס לנהיגה. נכנסתי לרכב, התקשר כבר ברבע לתשע, עוד לא יצאתי. חזרתי אליו ברכב, הוא צריך ממני עזרה באיזה עניין מסוים. לא מכיר אותו, ביקש ממני עזרה. לא כלכלי, משהו, לעזור. אני מדבר איתו וזה, ואז הוא אומר לי, נו, יש לך שאלות בעניין, והייתי בשביל לדעת המקרה, הייתי צריך לשאול אותו כמה שאלות.
שואל אותו שאלה, הוא אומר לי, זה שאלה לא לגיטימית. זה בן אדם שהתקשר לברר ממני משהו, הוא צריך עזרה באיזה עניין. ואני בשביל לעזור לו, אני צריך לשאול כמה פרטים. זה שאלה לא לגיטימית. טוב, הבנתי שיש לי עסק עם קצת טיפוס מעניין, עברתי לשאלה הבאה. הוא אומר לי, זה אישי מדי. אמרתי לו, אבל אתה ביקשת שאני אברר בשבילך. שאני אעזור לך עם משהו, אם אני אין לי את הפרטים האלה, אני לא שואל בשבילו. אני אמור לדבר עם אדם שלישי. אני שואל בשבילי, שאני יהיה לי תמונה, אם אני בא לבן אדם, אני צריך מכוניות מנגשות, אתה צריך לדעת. זה כל הרבנים, כל הרבנים שדיברתי איתם, התחילו לשאול אותי את השאלות האלה. אמרתי לו, אני שמח, זה מראה שהם חושבים. אוי ואבוי לרב שמעביר את המקרה כמו שזה ככה, צריך לשאול שאלה. אתם לא מבינים, זה לא, הוא התחיל לצעוק. אני 10 דקות בא לפה בצעקות. שמעתי יהודי שצועק עליי 10 דקות. ולא רק עליי, עליי ועל כל הרבנים בישראל, זכיתי להיות, איך אומרים, וכל השוכבים עמו בכלל הרחמים והסליחות, וכן ירצון לנאמר אמן. הוא עשה לי קבורה בקומות. הקשבתי, בסוף קצת הרגעתי אותו רגע, לפני שבאתי, הרגעתי אותו, אמרתי לו, אבל הבנתי גם אם יש עסק, מסכן, יהודי שגם יש לו סובל. אבל הנקודה היא, אני שמח, סיימתי את השיחה, אני שמח. לפחות הקשבתי לו, שמעתי אותו, גם שהוא צעק עליי, שמעתי. לא שאני לא יודע לענות, שפעמים גם עולה לי הג'ינג'י, אני יודע לענות, איך אומרים, לחנך. יש לי דוד, תלמיד חכם עצום בארצות הברית, הוא תמיד אומר, יש לו פתגם, הוא אומר, אני לא נוקם בו חלילה, אני מחנך אותו. יש אחד נוקם. חלי אסור, אסור תורה, יש לחנך. הוא תמיד, יש לו, אני זוכר שהוא כזה איפכה מסתברא הדוד הזה, אז הוא פעם אמר לי, הוא אמר, לשון הרע. הוא אמר, יש כלי יקר שכותב שלשון הרע אפשר לדבר על בעלי מחלוקת. זאת אומרת, יש לך בעל מחלוקת יותר גדול מי שחשב הפוך ממני. כאילו הוא צוחק, לפעמים אתה יודע, אנשים מחפשים היתרים להכל. הרב, תמצא לי היתר לזה, תמצא לי היתר לזה, אז הוא אומר, כתוב, כלי יקר מפורש, שאפשר לדבר לשון הרע על בעלי מחלוקת. אני אומר, זה אומר הפוך, זה בעל מחלוקת. זה מצווה להם, צריך להוציא עליו דיבה בכל הארץ. זה, הוא חושב הפוך ממני. בכל אופן, אז בוא נראה את זה מבפנים, נמשיך ככה בפנימה. אנחנו בעמוד קוף י' ח', אם אפשר לחלק טניות, יש לו כולם טניות? אותיות מחכימות, בוא נראה בפנים את העניין הזה של תפילה, תורה וצדקה. יש לכולם. גם החבר בחוץ. נראה לי הבחוץ הזה אפשר לגמור עם זה כבר. אנחנו אחרי המבצע. זכיתי שביום הולדת שלי, בחפה לב וסיוון, הודיעו שנגמרים הגבולות הקורונה בארץ הקודש. זכות גדולה. הגעתי מאמריקה, הייתי בשבועות שם, ראיתי את זה בעיניים שלי, זה לא יאומן. אנחנו צריכים לתקן הלל על דבר כזה. כמובן, לא מתקנים היום הלל על דברים כאלה, אבל יהודים במודים, כשאתה אומר מודים, זה לא יאומן. כל העולם עדיין מתוסבך עם הדבר הזה. זה פשוט לא יאומן מה שקורה. אנחנו רואים בעיניים שלנו ארץ אשר תמיד עיני השם אלוקיך בה. ואסור לנו להיות כפויי טובה, להודות להשם כל הזמן. הלאה. ישבתי אתמול אצלי בבית חב"ד, בהתוועדות, הגיע בחור שהוא מדען במכון ויצמן, ויש לי איתו חברותה. הוא הגיע להתוועדות. עשינו התוועדות אצלי בבית חב"ד. והוא, כל התקופה של הקורונה, או שהתחילו גם החיסונים וזה, הוא אומר לי, זה עניין של זמן קצר, שיהיה מוטציה עמידה לחיסון. אמרתי, אתה אומר לי את זה כנביא או כמדע? אמר לי, אין דבר כזה. הוא אומר, זה ברמה, הוא מהראשונים גם מעבדות שקיבלו חלבוני קורונה בארץ, במגל הראשון, לבדוק אותם. הוא אומר, אין כזה דבר חלבון שלא מפתח מוטציה. אין דבר כזה. הוא אומר, ומוטציה, אומר, כל אלף שזה עובר, זה מוטציה חדשה. וזה שזה יהיה מוטציה עמידה, זה אמור לקרוא כל הזמן, בפרט שיש פה את הילדים שלא מחוסנים ואת אלה שלא התחסנו, וזה חייב לבוא מוטציה חזקה. חודש, שבוע, שבועיים, 3 חודשים. כבר עבר מאז שהוא אמר לי את זה 50 שנה. אז אמרתי לו אתמול בהתוועדות, נו? הוא אומר, תשמע, אני יהודי מאמין. אני אמרתי מה על פי המדע. שומע מדען שמתעסק עם חלבונים, הוא בדיוק עכשיו הולך 4 שנים בסן פרנסיסקו עם כל המשפחה, להמשיך את המחקר שלו. הוא אומר, אין מצב בעולם ש... אנחנו רואים שמפחדים מזה. כל הבדיקות האלה בכניסה, שאתה יוצא, טס, זה לא סתם לפרנס את מכבי בשירותי בריאות כללית. זה כי יש חשש על פי טבע מאוד גדול. אבל הוא מודה בפה מלא. אתמול ישבתי עם בן אדם, שזה התחום שלו, אומר, אין לזה הסבר מדעי שזה לא קורה. שלא בא משהו אלים יותר. אומר, זה חייב להיות. אומר, זה כמו שפעת. שהשפעת תמיד היא שונה, והחיסונים הם תמיד, גם אין חיסונים של 96%. זה צריך להיות חיסון של 60%, 70%, אתה גם מנחש, אתה מייצר חיסון שאתה מנחש מה תהיה המוטציה הבאה. והנה אנחנו, זה פשוט לא יאומן, וצריך להודות להשם על זה ולדבר על זה בבית, ולהודות להשם על זה כל הזמן.
בואו נמשיך בתוך התניה. קוף י' ח'. אנחנו ב... בואו נתחיל מהשורה הראשונה למעלה. קוף י' ח'. זה עמוד 235. אין 235, זה ליד 234. כי זה חצי קודש, חצי חול פה. חצי מספרים, חצי אותיות. אין בתניה חול, הכל קודש, אבל... אתם רואים את זה? שורה ראשונה, ובירור זה. ובירור זה יהיה גם כן על ידי גילוי אלוקותו למטה בהרה רבה והשפעה עצומה, כמו שכתוב, כי מלא הארץ דעה את השם, ונגלה כבוד השם חול. וזהו בכללות העולם לעתיד. מה שכתוב שיש משיח יבוא, זה כי מלא הארץ דעה את השם, ונגלה כבוד השם, שיהיה התגלות אלוקית, זה יש משיח יבוא. אך באדם התחתון יש לנו משיח פרטי. אנחנו רגילים שהמשוגעים... בן אדם הולך, אומר, אני המשיח, אנחנו שוכרים אותו לבר יעקב, אז הנה, כל אחד מאיתנו יש בו את אני המשיח. רק הוא לא צריך לבר יעקב, שייך לכותל. בוא נראה. אך באדם התחתון בחולת מצוא, זו תפילה. שאתה מתפלל, מה מהיר, משיח הפרטי שלך. או שער איתי מזובנים להתבודד עם קונו, כל אחד לפי מעשיו, זוכה למעין בירור זה. על ידי עסק התורה לשמה, וכן על ידי צדקה, כמו שכתב, כמו שאמר רבי אליעזר, כמו שאמרו, רבי אליעזר יהיה פרוטה לעני ועד הרמצלה. הוא היה נותן צדקה לעני ואחר כך מתפלל לו. דכתיב אני בצדק, יחזה פניך. היא בחינת גילוי הערה והשפעת הדעת והתבונה להתבונן בגדולת השם. מה זה יחזה פניך הזה? מה תראה? שבמוח שלך יאיר האמת האלוקית שהשם לפניך. שתתפלל ברוך אתה השם, אתה תרגיש למי אתה מדבר. זה התבונה והדעת שיאיר לך בראש את האמת הזאת. ולהוליד מזה דחילו וריחים ושכלים כנודע, ולהוליד מזה יראת השם ואהבת השם. ועל ידי זה נברר הטוב להשם ונפרד הרע, כמו שכתוב, מצרף לכסף וחור לזהב ואיש לפי מעללו. פירוש, לפי הילולו את השם, בעומק הדעת, להוליד דחילו וריחימו, כמה שאתה מעלל את השם בתפילה, משבח אותו, ומתבונן בזה, ומרגיש את זה, וזה מעורר לך עירה ואהבה, ככה נברר הטוב ונפרד הרע כבירור ופירוד השיגים מכסף וזהב ומצרף וקור. שאדם, הדוגמה שניתן על הקטע הזה, יום אחד התפללת כמו שצריך. התפללת באמת. הרגשת שאתה מדבר עם הקדוש ברוך. אתה נכנס אחר כך הביתה, והילדים הפכו את כל הסלון. לוקח לך הרבה יותר זמן לאבד שליטה, מאשר יום שהתפללת כמו עוד אחד שעשה בי. חד וחלק. ככה יותר זמן להתעצבן על האישה. ככה יותר זמן להתעצבן על עצמך. חווית עכשיו איזה אמת. אתה לא נותן. לוקח הזמן שהשקר ישפיע. מה אומר פה בעל התניה? לפי שכלו, איך כתוב? איש לפי מעלה לו. לפי איך שאתה מעלל את השם ברמת אילול, כמה שתגיע לשם, העדינות שלך היא מאוד חזקה. עוד דבר בזה, הוא אומר, יש פה בירור בין הטוב לרע. אני אתן דוגמה. ככל שיש ביטוי בספר היומיום של הרבי, הוא אומר, דרבוס איז נידריק ונגרוב, ארטני זי נידריקייט ונגרובקייט. עכשיו בערבית, מישהו גס ונחות לא מרגיש נחיתותו וגסותו. נתתי פעם את הדוגמה שסיפרתי שראיתי את הרב יצחק יוסף מגיע ומישהו שם עליו את היד. איזה חבר כיתה שלו או משהו. הוא לא דתי, שם עליו את היד. עכשיו כל הקהל הוא מצטמרר כזה, אתה יודע, הרב מגיע עם כל הגלימה, עם כל העניינים. הוא בא, שם עליו את היד, כאילו הוא חבר שלו מהגן. אחר כך הוא אמר, הוא חבר שלו מהילדות. עכשיו בן אדם, הוא לא יודע מה זה רב. הוא לא מכיר היום, הוא לא בעניינים. מבחינתו, חבר שלו מהילדות דוחף לו צ'פחה. ככל שאתה מבין יותר מה זה רב, מה זה תורה, מה זה זה, אז הכבוד שלך הוא אחרת. אני נותן דוגמה ממשהו חיצוני. בעבודת השם, מתי אתה, יש פה משהו הפוך על הפוך. ככל שאתה יותר מתקרב להשם, אתה מרגיש שאתה יותר חוטא. ככל שאתה מתקרב יותר להשם, אתה מרגיש שאתה יותר חוטא. ואני אתן את הדוגמה, מה שכותב בעל התניה. אנחנו אומרים אשר אתם זונים אחריהם. מה זה אשר אתם זונים אחריהם? רווקה לא יכולה להיות זונה, בהגדרה הלכתית. בהגדרה, גיית הרחוב, כמו שאומרים, מופקרת לזנות, כן אומרים גם על פנויה. אבל זונה זאת אשת איש. רק מי שהיה נשוי, שייך לבגוד. מה זה בעבודת השם אומר בעל התניה? רק מי שהרגיש את הקדוש ברוך הוא, יכול לבגוד בו. אדם שאף פעם לא יתעורר ברגש וקשר עם הקדוש ברוך הוא, לא שייך, שהוא עושה משהו נגד רצונו, הוא לא מרגיש שהוא בוגד. הוא לא מרגיש שהוא מתרחק. ככל שאתה יותר
בחזק בקשר עם הקדוש ברוך הוא, אז אתה עושה משהו שהוא לא מתאים, וזה גם הולך על דברים קטנים. יש אחד, רק אם הוא יאכל דבר אחר, הוא ירגיש שהוא עושה נגד הקדוש ברוך הוא. אבל אם הוא עכשיו יאכל משהו, אתה יודע, בהשגחה פרטית, של יהודי בפארק, שהוא נוסע לחוץ לארץ, הוא שומר כשרות, אבל הוא אומר לה, הוא מגיע למסעדה לא כשרה, הוא מבקש אם יש דג כשר, אומר להם, חממו קצת התנור, שם את זה על נייר כסף, וקיצר, טרף עם כשרות, כמו שאומרים. ככה אני תמיד אומר לו, זה טרף עם כשרות, אל תספר לי סיפורים, טרף עם כשרות. זה גם משהו, זה גם משהו, אבל טרף עם כשרות. יש שם עדיף שלא, שלא ישקר על עצמו. יש לי טוב כל פעם על זה דיון. אני קורא לזה טרף עם כשרות. שהוא נוסע לחוץ לארץ, מסעדות, טרפות ונבלות. הוא הולך בנייר כסף, הוא סיפר לי איך פעם הוא הכין פיצה בחנות איטלקית, הוא נסע מטעם ה-HP, מטעם חברת HP לאיטליה, הוא אומר, הכנתי פיצה כשרה וזה, זה היה בלי בשר, אמרתי להם, מחכות שתי דקות עם המחווה, עם הטבון הזה שזה יישרף, הוא גם נהיה רב, הוא לא, לא אדם חובש כיפה, אבל נוגע לו כשרות, והוא גם, איך אומרים, הרב מהשגחה פרטית. בכל אופן, אז אם הוא יאכל לא כשר, הוא ירגיש מאוד רע. היה לו כמה פעמים שבטעות הוא יצא למסעדה עם חבר, והחבר אמר, אה? זה נקרא דיסוננס קוגניטיבי. בעברית? שבן אדם רוצה הבנתי, עכשיו ענית לי דבר גדול, שאני מקבל טלפון כרב, הרב, האם זה מותר וזה מותר וזה דברים על הקצה, הוא פשוט רוצה להרגיע את עצמו שהוא עשה משהו טוב. מורבי עונה תשובה חכמה, לשאלות כאלה מתקשרים אליו כל מיני חבר'ה שרוצים, הוא מרגיש שהם רוצים חותמת מרב. תשמע אם אתה רוצה, כך הוא אומר לבן אדם. אז בן אדם אומר, רב, אתה מתיר לי? לא על מקרים כאלה, אבל מקרים שהם גבוליים. אז הוא אומר, אם אתה רוצה, לא הרב, אני צריך היתר. רבי אומר לו, אם אתה רוצה, ככה הוא משאיר את השיחה. מסתיים את השיחה. פעם בן אדם אומר לי, אני לא אוהב להתקשר לשאול את אבא שלך שאלה בהלכה. היה לי כמה פעמים שאלות. הוא אמר לי, אם אתה רוצה. אמרתי, יכול לדעת מה השאלות? אז הוא אמר לי כל מיני שאלות כאלה של דברים שמורבי ודאי לא רוצה להתיר. בדרך כלל הוא יאסור. אבל כזה בן אדם הוא הבין שלאסור זה יהיה למתוח את החוט יותר מדי. הוא אמר לו, אם אתה רוצה. אז הוא חיפש כמו שכך דיסוננס. דיסוננס. קוגניטיבי. אוקיי, לאט לאט. פסיכולוג, אני לא אהיה בגלגול הזה. בכל אופן, אז מה אני רוצה לתת דוגמה? ככל שאתה יותר מתקרב, בוא ניקח את החבר שלי הזה מהפארק. ככל שהוא מתחזק יותר, יהיה לו רע מדברים שהוא עושה שלא היה לו בעיה. יום שאתה התפללת ככה, דוגמה, בעדינות כמו שצריך, פתאום יצא לך לשון הרע, זה יבלוט לך. יום שהתפללת כמו צ'קליסט, לא תשים לב שדיברת לשון הרע בכלל. ככל שאתה יותר עדין, אתה יותר שביר. ככל שאתה יותר קשור לקדוש ברוך הוא, אשר אתם זונים אחריהם הוא יותר גדול. זה דבר והיפוכו. זאת אומרת, בן אדם לכאורה מתקרב להשם, הוא ירגיש, ומה יקרה? הרי מבוקר עד ערב, אנחנו עושים דברים נגד רצון השם. לכן אנחנו אומרים, אשמנו בשחרית, אשמנו במנחה, אשמנו בקריאת שמשה למיטה, לפי הארי. למה? מה, אנחנו כאלה רשעים? ככל שאתה יותר קרוב אליו, אתה מזהה חפות הנופל. אתה נופל במסע ומתן באמונה, אתה נופל בעירת שמיים, אתה נופל באהבת ישראל. עכשיו, בן אדם רגיל שהוא מגושם, הוא לא שם לב לזה. הוא מבחינתו, מה, אני יהודי דתי, אני שלוש תפילות ביום, אל תיגע בי. אבל ככל שאתה יותר עדין, אתה אומר, אז מה התפללת שלוש תפילות ביום? באמת התפללת? באמת היית דע לפני מי אתה עומד? באמת הישיבית ישם נגד תמיד? באמת חשבת על פירוש המילים? עוררת הרגש שלי? ככל שאתה יותר עדוק, אתה מבין כמה שאתה מפספס. ראיתי ביטוי בספר המאמרים של הרבי הרשב, פרשת זאת חוקת. הוא אומר, דוגמה, בית עם נחש. בית עם נחש, נכניס לפה נחש, תחבא את האור. לא יודעים שיש נחש. מישהו פה בפניקה? הפוך, ישנים צהריים, שוכבים. ישנים צהריים, כל בסדר. תדליק את האור, מה יקרה? כולם ייכנסו לפניקה. הוא אומר, זה דוגמה מה קורה לעובדי השם. יש אדם שלא עובד השם, אדם דתי, אבל הוא לא עובד השם, הוא לא מתייגע, הוא לא מנסה באמת להגיע לאנשהו. הוא נבח, אבא שלו היה דתי, הוא גם דתי. או שהוא חזר בתשובה פעם, והיום כבר הוא חלק מהמפלגה, כמו שאומרים. יש לי חבר רב חוזר בתשובה, אז הוא תמיד אומר, שחזרתי בתשובה לפני שנהייתי רשע, אז הייתי ככה וככה. הוא כאילו מדבר על התקופה של התשובה, הוא היה בהתעוררות. היום הוא אומר, ככה אומר, שחזרתי בתשובה לפני שנהייתי רשע, והיום הוא, אתה יודע, הוא רב, מלא זקן, אז אבל הוא אומר,
היום אני יודע מי אני. אז בתקופה שחזרתי מתשובה הייתי ידוק, נלחמתי על העירת שמיים שלי. התייגעתי, היום אני... זה הפרנסה שלי היום. זה כבר אחרת. קוראים לו הרב מיכאל טייב, יהודי מאוד מיוחד. מי שמכיר אותו, התוועדויות שלו זה משהו מיוחד. כשחזרתי בתשובה לפני שנהייתי רשע, הרבי קירב אותו, הגיע צרפתי, משוגע לרבי, עם שערות ארוכות, הרבי עודד אותו, היה משהו, הרבי פשוט שלף אותו, לא יאומן, דווקא אדם צעיר. בכל אופן, אז הוא אומר דוגמה, אדם שכאילו דרכו של איש ישר בעיניו, הוא אדם דתי, אבל הוא לא באמת מתייגע, הדוגמה שהוא נותן, הוא לא נזר מתאוות יותר, מה שקשר הוא אוכל, איזה תאווה, אנחנו יודעים מה שהרמב"ן כותב, קדש עצמך במותר לך, גם אם זה קשר. אם זה דבר תאווה, תתנזר. אתה לא חייב שתי כפיות סוכר, שים כפית סוכר אחת. לא מדברים על סיגופים. תה בלי סוכר. אתה לא חייב, כל אחד וה... בתאוות היתר אין הלכות. כי תאוות היתר זה אישי. כל אחד והתאווה שלו. אצל אחד זה תרד מסטייק. דן לסטייק וול. אחד תרד מסטייק לאוף. אחד מאוף פרגית. אחד מפרגית לאוף. או אחד זה אל תבחר. או אני תמיד אומר... גם אם האוכל לא היה טעים, תגיד לי אשתך זה היה טעים. איי, מה יקרה? תעניש אותך, תכין לך את זה גם שבוע הבא. אז תסבול. זה לא, זה לא, זה סיגופים בדור שלנו אנחנו נגד סיגופים של צומות וכאלה, אבל סיגופים כאלה שאדם לא יאכל תאוות נפשו, זה כן. אז שם כותב רבי רשב ככה. הוא אומר שבן אדם שלא מתייגע בעבודת השם, הוא כמו אחד שיש לו נחש בבית, והוא לא יודע שיש נחש. אז הוא רגוע. הוא לא מרגיש שיש בורה. הוא לא מרגיש שהוא בעצם בוגד בקדוש ברוך הוא. אבל כשאתה מדליק את האור, מה זה הדלקת האור במשל? שאתה מתפלל, שאתה לומד תורה, שאתה נהיה יותר ירא שמיים, אתה מדליק אור אלוקי. מה קורה? אתה מגלה את הנחש. הוא מסביר את זה, לכן ההלכה אומרת, לכן בסדר התפילה אנחנו אומרים תחנון אחרי 18. לכאורה מתי היית צריך להגיד תחנון? חינכו אותנו ש18 זה לעמוד לפני המלך, נכון? זה ההלכה. נו, בן אדם מגיע עם בוץ במגפיים. תוריד את זה לפני שאתה נכנס להיכל המלך. לא. אתה נכנס להיכל המלך, אין לך בוץ במגפיים, הכל בסדר. אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא, אתה אומר, ברוך אתה השם, פתאום אתה קולט איזה ערום אתה. אז אתה מגיע אחרי התפילה, ואתה אומר, רשמנו, בגדנו, ואתה נופל אפיים. כי אתה מדליק את האור, אז עולה, צף כל הזבל. כשאתה לא מדליק את האור, הזבל נשאר שם. והוא כותב שם במאמר ככה, זה מאמר מדהים. עדיף עבודת השם מבולבלת. של אדם שחי בתחושה שהוא לא תמיד בסדר, מאשר אותו אחד שהכל בסדר אצלו. הוא כותב עוד יותר, שהאדם שלא מודע לעצמו, הוא מתפלל בלי מחשבות זרות. הוא מתפלל, הוא מתפלל, הכל בסדר. אבל האדם שמודע לזה שיש לו בעיות בעבודת השם, בתפילה שלו מבולבל. הוא מרגיש שהוא לא בסדר. הוא לא שלם ממה שהוא עושה. הוא אומר, ברוך אתה השם, והוא לא שמה. הוא אומר, עדיף הבלבול שלו, מאשר התפילה הנורמלית של השני. כי מי שלא חי בתודעה הזאת, שצריך לעבוד השם בכל פרט, גם בתאוות היתר, בכל מחשבה, בכל עניין, פספסת את העניין, אתה לא עובד השם. אתה כאילו, יש לך אוסף של צ'קליסט, וככל שאתה יותר דתי, אז הוספת עוד לרשימה, אבל לא, הבאת את העניין שאלוקים רוצה את הנפש. תן לי הנפש. הרכוש שכח לך. אני רוצה את הנפש שלך. כל המצוות זה לירא את השם. בוא נמשיך בתוך התני. והנה מודעת זאת. קוף י' ח'. אמצע עמוד, והנה מודעת זאת. והנה מודעת זאת שישראל בטבעם הם רחמנים וגומלי חסדים. מפניות נפשותיהם נמשכות ממידותיו התברך, אשר החסד גובר בהם על מידת הדין והגבורה והצמצום. וכמו שכתוב, גבר חסדו על יראיו. שלכן נקראת הנשמה בת כהן, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. והנה הצדקה הנמשכת מבחינה זו, נקראת בשם מעשה הצדקה. כי שם מעשה נופל על דבר נפל. שכבר נעשה או שנעשה תמיד ממילא, והיא דבר ההווה ורגיל תמיד. דיברנו בהתחלת האיגרת, לפני שבוע, מה ההבדל בין מעשה הצדקה, סליחה, לעבודת הצדקה. הוא אומר, מעשה הצדקה, זה צדקה שיהודי נותן מצד הטבע שלו. הטבע שלנו אנחנו רחמנים וגומלי חסדים. נתת הצדקה מצד הטבע שלך, זה מעשה הצדקה. ואף כאן, חמש שורות מלמטה, ראי מידת החסד והרחמנות, וטבעה בנפשות כל בית ישראל, מכבר בעת בריאותם והשתלשלותם ובמידותיו יתברך. כמו שכתוב, ויפח באפה ואתה נפחת בי, ומן דנפח, וגם בכל יום ויום בטובו מחדש מעשה בראשית חדשים לבקרים. שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, כתוב ויפח באפה ונשמת חיים. אנחנו אומרים כל יום באלוקי נשמה, אתה נפחת בי, נפיחה זה משהו פנימי, בדבר השם שמיים נעשו, המהלכים נעשו בדיבור, הנשמה שלנו נעשתה באמצעות נפיחה, כמובן זה רק משל, אבל זה משל שמסביר שאנחנו מן הפנימיות,
ויהודי, כמו שאצל הקדוש ברוך הוא חסדן, יהודי הוא חסדן בטבעו, שלא יהיה לו כיפה, שלא יהיה לו ציצית, שלא נולד יהודי, תינוק, הוא בטבעו חסדן, זה האופי שלו. הפוך, שהוא לא מחובר לתורה, החסד הזה עלול להיות חסד מסוכן. הרבה מהשמאל, שמכבדים כל מיני ומדואגים לילדים הסורים ולילדים האזתים, יש כאלה, יש להם רוע. הרבה הם באמת אנשים טובי לב. רק מה? שאין תורה, הטוב לב מתנקז למקומות לא נכונים. איך אמרתי, בירחתי את אחד מהחבר'ה, התקשר אליי לאחל לי מזל טוב. תבינו עם איזה קהל אני מתעסק. אמרתי לו, אני מברך אותך, שתעביר את התרומה מהילדים הסורים לילדים של עזה. הוא תורם לילדים הסורים. אז מאז שהתחילו הבלגנים שם עם אסד ושם, היה עמותות ישראליות שתורמות לילדים הסורים. אז הוא תורם להם. אז אני בירחתי אותו, הוא אומר לי, תברך אותי הרב, אמרתי, אני מברך אותך, שתעביר את הוראת קבע מהעמותה לילדים הסורים, לילדים בעזה. אמרתי, הם קרובים יותר, לך תדע, אולי יש שלום יום אחד, נסתדר איתם. הם קרובים יותר. ככה התבדחתי איתו. והוא בן אדם באמת טוב לב. וכמה פעמים, אבל ראיתי, אני לא לחנך אותו בדברים האלה. אבל זה נקרא שהטוב לב שלך, אמר לי, מה הבעיה? התורה אומרת לא לעזור להם. אמרתי, אבל יש עניי עריך הקודמים. גם אתה צריך לדעת, להתווכח עם כזה בן אדם. בן אדם כזה, אתה תתחיל להגיד לו, שימות, הוא תתחיל, פשיסט, גזען, ת-ת-ת-ת-ת. אמרתי, אין בעיה, רחמה על כל מעשיו. אבל יש לנו ילדים פה שרעבים ללחם. ביבנה, ברחובות, ביהוד, בתל אביב, בכפר חב"ד, בבני ברק, בירושלים. יש לך דמעות לבכות על כולם, אין בעיה. אם היה לך כסף לתרום לכולם, היינו מרחסים לדיון. אם עוברים מעניים לישיבות. אבל אתה רוצה לעזור לילדים עניים, יש לך ילדים מאחים שלך, אחיינים שלך, בני דודים שלך, עם ישראל. אבל זה אני נותן דוגמה, טוב לב, זה בא מטוב לב, אני מכיר אותו. אבל זה טוב לב שלא מכוון על פי תורה. אז הוא טוב לב מעוות, זה כמו בן אדם נפטר, הוריש את כל רכושו למען מודעות לשמירה על האוזון, שלא יהיה חור באוזון. או כמה מיליוני דולרים. זה דבר חשוב. אבל אתה כיהודי, יש לך ערכים לפני זה. גם אני מדבר אותו דבר בפוליטיקה הישראלית. באו אליי אנשים חופשי כיפות, אמרו לי, צריך לתמוך בו, צריך לתמוך בו, צריך לתמוך בו. אתה כיהודי שומר תורה ומצוות צריך להיות לא עם זווית כללית. אתה צריך להיות עם זווית מידג נקודתית לתורה, למצוות, עם ישראל, לארץ ישראל. אתה לא יכול להגיד, שמה, יש לנו כלכלה, יש לנו עוד דברים. יהיה עוד הרבה אנשים שידאגו לכלכלה. אתה צריך להיות ממוקד בדברים שאתה אמון עליהם. אז הנקודה היא שביהודי בטבעו הוא חסדן. אך לשון עבודה, בואו נסיים את העמוד, אינו נופל אלא על דבר שהאדם עושה ביגיעה עצומה, נהיה בעמוד 236, נגד טבע נפשו, רק שמבטל טבעו ורצונו מפני רצון העליון ברוך הוא, כגון להגיע עצמו בתורה ותפילה עד מיצוי הנפש וכולו. ואף כאן במצוות הצדקה ליתן הרבה יותר מטבע רחמנותו ורצונו, וכמו שאמרו רז"ל הפסוק, נתון תיתן אפילו 100 פעמים וכולי. נעצור פה. אבל מה אומר בעל התניא? צדקה שאתה נותן בכיף, זה מעשה הצדקה. צדקה שאתה נותן ואתה חורק שיניים, זה עבודת הצדקה. תורה שאתה לומד בכיף, זה מעשה התורה. תורה שאתה לומד עם חריקת שיניים, בלילה, 22:00 עייף, יושב ולומד, עבודת התורה. תפילה, תפילה שאתה מתפלל הולך לך בקלות, זה מעשה התפילה. אני לא מכיל על זה עבודה. זה מה שכתוב גם בפסוק. ושבתם וריתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. הגמרא אומרת שעובד אלוקים ולא עבדו הם צדיקים גמורים. מה ההבדל? מי מתייגע? חסידים תמיד היו אומרים, בעלי כישרון, הם לא התפעלו מבעלי כישרון. אני רוצה לדעת אם הוא בן אדם שעובד. יש לו זיכרון אדיר, תלמיד חכם עצום. הוא מתייגע או לא מתייגע? זה היה השאלה. אם הוא מתייגע, שיכנס למועדון. אם הוא לא מתייגע, שיעשה הצגה במקום אחר. יש לי חבר בעל כישרון, זיכרון פנומלי, זוכר כל מה שהוא לומד. וכמה פעמים החמאתי לו על זה, אומר לי, יחיאל, תעזור. זה כישרון טכני. זה לא מראה לא על היראת שמיים שלי, ולא על עבודת השם שלי. שחרר. אמרתי, אבל הלוואי עליי. כל מה שאני קורא, יש לך נקודת התחלה שאין לאף אחד, האבא עשיר. אבל הוא אומר לי, זה שום דבר. ואני נהניתי לראות איך שהוא באמת זלזל בזה. אומרת, אם זה לא יגיע, אם זה לא להתאמץ, בסדר, אז בן אדם כזה צריך להתייגע, לרבל עמוק יותר, להעמיק, להתבונן, לחשוב. כולם צריכים להתייגע, והיגיעה היא דינמית. אצל אחד זה לקרוא א' ב', אצל אחד זה לקרוא חומש יומי, אחד זה לעיין, כל אחד זה הרמה שם. תן השם, דיברנו בתחילת השיעור, לא כולם היו, שכף ג' סיוון, שנכנסנו לב עכשיו, זה עת רצון. מגילת אסתר כתוב, שב3:20 בו נקראו סופרי המלך, והרבי אומר, שזה כל שנה מחדש. אז כל מי שצריך ישועה, רפואה וגאולה, זה הזמן. אני אישית נוסע לרבי, ליום ראשון, נוסע לשם. אז מי שרוצה להזכיר אצל הרבי שמות, אפשר לשלוח לי לוואטסאפ, או ביידיש אומרים וואטסאפ, זה נשמע יותר קדוש. וואטסאפ.
אפשר לשלוח לי לוואטסאפ, כמובן זה טלפון עם סינון וכו', אבל לשלוח לי לטלפון שמות, ואני אזכיר אותם בציון. חבר הפתיע אותי, אמר לי, אני רוצה לקנות לך הפתעה להילולה של הרבי, כרטיס טיסה. ההילולה של הרבי זה עוד שבועיים, ביום שני. אמרתי לו, בהילולה של הרבי אני רוצה להישאר בבית חב"ד בשביל להתוועד עם החברים. אז הוא אומר לי, נו, אז שבוע לפני. עכשיו ביום שני, זה 80 שנה שהרבי ניצל מהנאצים. הרבי הגיע בספינה האחרונה לארצות הברית, מצרפת, מאירופה הרבי ניצל, הגיע לאמריקה בתש"א. זה 80 שנה לחג ההצלה של הרבי. אז אמרתי לו, שא ברכה. אז גם לא ניזוקתי בכרטיס אשראי, אחרי הכל אני, יש לי אובר בכרטיסי טיסה לרבי, אני בבעיה עם זה. אז ברוך השם, אנחנו נוסעים לרבי ליומיים, חוזרים. אז נזכיר כל מי שצריך להתפלל, שרק בשורות טובות. לחיים לחיים. רבי חנניה בן עקשיא, מצחיקים שחזקות ישראל, לפחות את המצוות של אמרנו נחץ מהם, צדקו יגדיל תורה ויאדיר. תמשיך הלאה לגלות. גם אומרים צדק האמת יחוזו פניך, שאם דווקא תלמיד שאת האמת, הצדק של הצדקה לפני, אז יחוזו פניך. זה אותו נקודה. אותו נקודה, כן. שערב טוב, אני צריך לבקר את המזון בשבילים. אפשר? 054 73 5 פעמים 0. 0 0 0 0. כן, הרב יחיא. מה חדש? מה?